שעת ניקור מזון מגורען לחבר. בשעת ניקור הלהקה. לא להפריע. יופי. אחד לא תמצאו באוויר, אחד. כולם בשעת ניקור. רד למטה. יופי, יופי. תראו, מסדר חיילים, תראו. רד למטה, אתה בסוף שמה. יופי. כולם למטה, כולם. רד למטה. הלו. רד. יופי. למטה, ללמיך את הראש. לנקר מלמטה. לא. זה ברח מעל הקהל למעלה. רד למטה מיד. לא. כולם למטה. יופי. אתה, רד למטה מיד, רד. יופי. הס, לא להפריע. נו. לא. הם מתחילים לעלות למעלה, זה לא טוב. בעצם זה טוב, הם גמרו את המזון. בשעת ניקור, כולם חיילים, כולם למטה, כולם תרנגולים ותרנגולות. יפה. בשלושות. יופי. יאללה, הבלגנים.